טוב, בוא נתחיל. טוב. ערב טוב לכולם, לשומעים ואלה שהצטרפו. ידוע שבעזרת השם, השבת הזאת, שבת האחרונה של תשפ"א, תש"פ, שבת האחרונה, ניצבים וילך, זה לפני ראש השנה. שבת הבאה זה שבת ראש השנה, זה שבת חדשה של השנה החדשה. לכן צריכים בשבת הזאת להיזהר מאוד. כל הענייני שמירת שבת, קדושתה, טהרתה, לימוד תורה בשבת, להיזהר מהרבה דברים של חילול שבת, דיבור חול בשבת, שהקידוש יהיה כמו שצריך, התפילות, בעזרת השם, שאדם ילמד תורה בשבת הזאת, יתחזק בשמירת שבת, הכל הולך אחר החיתום. אז כתוב בספרים הקדושים, מי ששומר על השבת הזאת כמו שצריך, כל השבתות של כל השנה למפריע נתקנים, כי הכל הולך אחר החיתום. לכן כמה צריך להיזהר בהלכות שבת האלה. הם עכשיו נכנסים, בעזרת השם, שבוע הבא נדבר בכל העניין הזה של ראש השנה, השנה זה חל בשבת, אז אין תקיעת שופר בשבת, רק ביום השני, ביום ראשון. אבל יש הרבה הלכות, כיוון שראש השנה נופל בשבת, אז צריך להיזהר בהרבה דינים, הכנה משבת ליום טוב, סדר הקידוש במוצאי שבת, זה סדר קידוש אחר מוצאי שבת הבא, יש סעודת חג, צריך להקדים סעודה שלישית, להקדים מנחה, להקדים את התשליך, על מנת שילכו הבית, יש את כל דיני ההכנות, שאסור להכין משבת למוצאי שבת, כי זה יום טוב, אז נדבר על כל הדינים האלה, על כל ההלכות, לקראת החג ראש השנה, של יום ראש השנה, אז נזכור את זה טוב מאוד ככה, שניכנס לשבת הבאה בעזרת השם, שנדע את כל ההלכות, את כל הדינים, על מנת שאדם ייכנס לראש השנה כמו שצריך. גם נסביר קצת עניין, כל העניין הזה של הסימנים שאוכלים בליל ראש השנה. אבל נדבר היום קצת בעזרת השם על פרשת ניצבים וילך, שבת האחרונה של השנה, שזה השבת הזאת שתי פרשיות, בעזרת השם. ידוע, יש קשר נפלא בין פרשיות ניצבים וילך, העצה הנפלאה של עזרא הסופר. עזרא הסופר שהיה בזמן נחמיה, שהוא בנה בית שני, אחרי שהיינו בגלות 70 שנה בבבל, איך לזכות בעזרת השם לתכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. איך אפשר על ידי פרשה שאנחנו נראה את הקשר בתור פרשת ניצבים וילך, יש קשר עצום ועצה נפלאה איך לזכות לתכלה שנה וקללותיה. ונזכה בעזרת השם לתחל שנה וברכותיה. השם יעזור עלינו. תשפ"א תהיה שנת פלאות, פלא, אמן, בעזרת השם. אז בואו נראה בעזרת השם. אז כתוב בחז"ל שלקראת שבת הבאה עלינו לטובה, דבר בעיתו מה טוב. אנחנו נקרא בעזרת השם, משלבים שתי פרשיות, ניצבים וילך. שאנו קוראים בשבת, ונפתח את הפסוק הראשון בפרשה, ניצבים. פרק כ"ט, פסוק ט'. אתם ניצבים היום, כולכם, לפני השם אלוקיכם. ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, כל איש ישראל. פירש רש"י בשם המדרש תנחומא. רש"י הקדוש, הוא אומר מה העניין הזה? למה נסמכה פרשת ניצבים וילך לקללות של פרשה האחרונה, שבת האחרונה שקראנו, עליית שישי, זה היה פרשת הקללות, כן, החזן עולה. למה נסמכה פרשת ניצבים של השבת הזאת תבוא עלינו, לפרשת כתבו של שבת שעברה, שהיה שם את כל הצח קללות. אומר, לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר אחת, כאילו חסר 2, חוץ ממ"ט, שבתות, כהנים, שבתורת כהנים. הוריקו פניהם, הם קיבלו חרדה, נהיו חיוורים מהקללות, שמעו את הקללות, נכנסו לפחד. כמו שאדם נכנס לפרנויה, נכנס לאיזה חרדה. ואמרו, מי יוכל לעמוד באלו? מי יוכל לעמוד בקללות?
התחיל משה לפייסם. משה רבנו התחיל לפייס אותם. למה מהקללות ולא פחות? למה מהקללות ולא פחות? זה מה שקבע הקדוש ברוך הוא, צח קללות. מלשון צח. כתוב שהקדוש ברוך הוא רצה לצחצח אותנו. אז הוא נתן לנו 98 קללות, לא 100. אבל זה משה רבנו, לא? משה רבנו לא, זה אלוקים. לא, זה הקדוש ברוך הוא. כל מה שמשה רבנו אמר את הקללות, זה מפי השם, לא מפי. משה רבנו לא קילל. זה ה-98 קללות שמשה רבנו קיבל מהשם. ומשה רבנו כשאמר להם את כל מה שאלוקים אמר, צח קללות, נכנסו לפחד, נהיה להם חרדות, נהיו חיוורים, נהיה להם בחילות, אני יודע מה נהיה להם. ואמרו, מי יוכל לעמוד באלו? התחיל משה לפייס אותם. כמו שרואים באדם פחדן, התחילים קצת להרגיע אותו. אמר להם, אתם ניצבים היום, הרבה הכעסתם למקום. אתם בגדתם באלוקים הרבה, ולא עשה איתכם כליה, השאיר אתכם בחיים. הרי אתם קיימים לפניו. אם באמת אלוקים היה רוצה לחלות אתכם, היה מחלה אתכם, כמו דור המבול. למה אלוקים השאיר אתכם בחיים? כי אלוקים עדיין אוהב אתכם. אבל הכללות האלה זה הזהרות. לכן תמו המפרשים, כל המפרשים השואלים קושייה. אם ישראל הכעיסו את הקדוש ברוך הוא בעוונם, עד כדי כך, שהיה מן הראוי שיבוא עליהם 98 כללות, איך ייתכן שלא נענשו כפי שהבטיח הקדוש ברוך הוא בתורה? זה כבר הביע הכלי יקר, רבי שלמה אפרים, הכלי יקר הקדוש, את פליאתו העצומה על כך בדברים חריפים. הוא כותב ככה כלי יקר. וכאן יש מקום לספק, ספק גדול. ומה שקיבלו ישראל תנחומים, תנחומי אבל, מה משה רבנו מנחם אותם? כי מה שלא עשה בהם כליה עדנה, לפי שעדיין לא נתמלא עשייתם. העוונות לא נתמלאו, היה עדיין מקום. לא כמו סדום ועמורה, שנתמלאו עשיה, אז אלוקים כבר לא יכל, הגיעו מים עד נפש. מה שלא עשה בהם כליה, אומר לפי שעדיין לא נתמלא עשייתם, שיחולו עליהם כל העלות של התוכחה. ואם תאמר שירבו כעסים, הרי הכעיסו את אלוקים הרבה. למקום ברוך הוא, הגדילו אשמה, היו הרבה אשמים, עד שהיו ראויים לכל אותן העלות, לאותן הכללות. ואף על פי כן השם יתברך, ברחמיו המרובים, לא עשה עמהם כליה. יכול חטאותם. אם כן, משה כתב להם שטר, ושוברו עמו. כתב להם שטר ושובר. ובחינם יעד להם כל אותן התוכחות, כי לעולם לא יפחדו מהם, ומורה לא יעלה על ראשם מן אותן הכללות, כי יאמרו הרי כבר חטאנו, כאלה וכאלה, ולא רבצה בנו הלאה, הנה עשינו הרבה שטויות, וכל הכללות האלה לא התקיימו בנו. אז מה הבעיה? אז הכללות האלה סתם. נעשה מה אנחנו רוצים. הנה, זה לא בא עלינו. כמו הנביא ירמיה, שנתנבא לעם ישראל, נתנבא להם. וכל הזמן רצו להרוג אותו, את ירמיה הנביא. לא האמינו לו בכלל. יצאו נגדו הרבה נביאי שקר. יצא נגדו מי הנביא? צדקיהו בן מעשיה. יצא אחאב בן קוליה, גם נגד ירמיה. חנניה בן עזור, גם יצא נגדו. וכולם הלכו, מתו. וירמיה נשאר. אז לכן עם ישראל אמר, אנחנו לא הגענו בנו רע. אם כן עשה משה תרד דברים סתרי הדדה. משה אמר שתי דברים סותרים אחד את השני, כי מתחילה יעד להם הכללות כדי שיראו מהם. הזהרות. זה כמו 98 הזהרות. אחר כך ניחם אותם וידבר על ליבם, שאף אם יהיו חוטאים, אבל לא יאכלו מצד הכללות. הוא אומר, הכללות האלה לא יהרגו אתכם. יכול להיות שיבואו הכללות, אבל לא יהרגו אתכם. תקנת עזרא הסופר, כדי שתכלה שנה בקללותיה, תחל שנה וברכותיה. פתח דברנו בעזר השם, לבאר את הנחמה של משה רבנו לישראל, על פי מה ששנינו בגמרא, מסכת מגילה, דף למד א', עמוד ב'. כי עזרא הסופר
הרי הוא קבור בעיראק, בלעזר שם, עזרא הסופר. הרי הוא בנה את בית המקדש עם כורש. הוא שיקם את ירושלים 70 שנה, אחרי החורבן, שהיו בגלות 70 שנה בבבל. אבל הוא אחרי זה חזר בשביל להוריד עוד, כי הרבה לא רצו לעלות איתו. לכן הוא מת בבבל, וקברו אותו שם. הרבה עיראקים עלו מישראל, עלו מעיראק, היו על הקבר של עזרא הסופר. עזרא הסופר תיקן לישראל שיקראו את הכללות של פרשת בחוקותיי, הרי בפרשת בחוקותיי גם יש כללות, לפני חג השבועות, וכללות שבפרשת כי תבוא של שבת שעברה האחרונה, לפני ראש השנה. מה התקנה הזאת? למה עזרא הסופר תיקן שיקראו כללות בחוקותיי לפני שבועות, ושיקראו פרשת, כללות של פרשת כי תבוא לפני ראש השנה? תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן לישראל, שיהיו קוראים כללות שבתורת כהנים קודם עצרת, דהיינו קודם שבועות, ושבמשנה תורה פרשת כי תבוא קודם ראש שנה. מה היא טעמה? שואל רבי שמעון בן אלעזר, מה הטעמה? מה הטעם? אמר אביי, ויתמה ריש לקיש, יש אומרים אמר את זה ריש לקיש, כדי שתכלה שנה וקללותיה. מקשה הגמרא בשלמה, זה יבוא טוב שבמשנה תורה יקה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. מה שאמרנו פרשת כי תבוא, זה לפני ראש שנה. אז מה שאתה אומר בחוקותיי לפני שבועות, מה זה? עוד לא נגמרה השנה. אומר אלא שבתורת כהנים, עטו עצרת ראש השנה. מתרץ, אין עצרת. אין, עצרת נמי ראש השנה. היא ניתנה לו בעצרת על פירות האילן נידונים. כתבו התוספות. הטעם שאנו מסמיכים את קריאת פרשת בחוקותיי לחג השבועות, וכן קריאת פרשת כי תבוא, אין אנו מסמיכים לראש שנה, אלא תמיד מפסיקים עם הקריאה פרשת במדבר לפני חג השבועות, ועם קריאת פרשת ניצבים לפני ראש השנה. הרי אנחנו לא עושים את זה. הרי לכאורה היינו צריכים לקרוא השבת כי תבוא. אז למה אתה לא קורא של תוספות השבת כי תבוא? למה קראת השבת שעברה? השבת לפני ראש שנה, מה אנחנו קוראים? ניצבים וילך. זה קושיית התוספות. אומר, ולמה בשבועות, לפני שבועות קוראים פרשת במדבר? שבת לפני קוראים פרשת בחוקותיי. שואל תוספות, אז למה אתה לא מסמיך? הרי עזרא הסופר תיקן. בחוקותיי כמה היה? 40 כללות? כן, 40 כללות. בחוקותיי. ולפעמים, כמו בשנה זו, שאין בשבת יום הכיפורים לחג הסוכות, אז לפי שאנו רוצים להפסיק ולקרוא שבת אחת, קודם ראש השנה, הפרשה שלו תהיה מדברת בכללות כלל, שלא להסמיך הכללות לראש השנה. ומטעם זה אנו קוראים במדבר סיני, זה קודם שבועות, כדי שלא להסמיך הכללות שבחוקותיי לשבועות. אז נראה לבאר כך בעזרת השם. מה שתיקן עזרא הסופר, להפסיק בפרשת במדבר בין כללות שפרשת בחוקותיי לחג השבועות, פרשת ניצבים, בין הכללות שפרשת כי תבוא לראש שנה, אומר על פי מה שנקדים לבאר איך על ידי קריאת הכללות שבפרשת בחוקותיי לפני חג השבועות, והכללות שבפרשת כי תבוא של שבת האחרונה לפני ראש שנה, תכלה שנה וקללותיה. מה? אם אני קראתי כללות, אז השנה תכלה וקללותיה? איך זה עובד? אלא בוא נראה בעזר השם. כתוב אשרי הגבר, אשר תהיה שרנו יה, ומתורתך תלמדנו. אז נבהר את העניין על פי מה שאמר דוד המלך, עליו השלום, בתהילים, צדיק ד' פסוק י"ב. אשרי הגבר, אשר תהיה שרנו יה, ומתורתך תלמדנו. פירש הגאון הקדוש רבי יהושע מבלז, שהתכוון לתת לנו עצה נפלאה, איך להינצל מהאיסורים. יש הרבה איסורים בעולם. אנחנו גם עכשיו בתקופה הזאת, כמה איסורים. בעוונותינו הרבים, כמה מתים, כמה נדבקים. יש עצה להינצל מאיסורים. איך? אשר כפי מבואר בגמרא מסכת ברכות. אומרת הגמרא בברכות, דפי עמוד א', איסורים ממרקין עוונותיו של האדם. איסורים זה לא דווקא חולי,
כותבת הגמרא, מה זה איסורים? הכניס לכיס שלו להוציא שקל, יצא לו חצי שקל. גם זה איסורים. הכניס לכיס שלו להוציא שטר 100 שקל, יצא לו 50. גם זה איסורים. איסורים זה יכול להיות כל מיני דברים בחיים. יש הרבה איסורים בחיים. תלוי כל אחד והקידבק, כל אחד והפקלה. מה מסלול החיים שאלוקים רוצה לתקן אותו? על פי מה שאומרת הגמרא במנחות, ק"י, עמוד א', כל העוסק בתורת חטאת, כאילו הקריב חטאת. אם אני עכשיו לומד קורבנות, כאילו אני לומד עכשיו פרשת חטאת, אין קורבנות בבית המקדש. אין לנו בית מקדש, נחרב בעוונותינו. ייבנה במהרה. אז כל מה שאדם לומד, פרשת קורבנות, זה כאילו עוסק בתורת השם, כאילו הקריב השם. אומר אלוקים, אתה עכשיו לומד קורבן חטאת במשנה, מסכת מנחות, אתה לומד מסכת בכורות, מסכת קורבנות, זבחים. אומר אלוקים, כאילו עכשיו אתה מקריב קורבנות לפניי. אבל אין בית מקדש. אומר אלוקים, אני בשבילי, למדת את זה כאילו הקרבת. נמצא שלפי זה, על ידי שאיש ישראל קורא בתורה, פרשת התוכחות, ממשיך על עצמו פחד השם. כשאני קורא את הכללות, שומע את הכללות, אז נכנס לנו פחד, ונהיה לנו יראת שמיים, מצד הדר גאונו של בורא עולם, שמצד מעשיו היינו ראויים לעונשים הללו. נחשב כאילו קיבלם בפועל, וינצל מהם. הנה זה מה שאמר, אשרי הגבר, אשר תייסרנו כדי שיתכפרו עוונותיו, הוא מפרש ואומר, באיזה אופן לקבל האיסורים? ומתורתך תלמדנו. איסורים שהוא ממשיך על עצמו, על ידי לימוד התורה, בפרשיות התוכחות, שנחשב כאילו קיבל אותם בפועל, אומר אלוקים זה, קיבלת עליך כללות, תכלה שנה וקללותיה. אבל אדם שומע את הכללות בבית כנסת בתפילה, שומע כללות ובתחורים, בתימון לבב, והיית משוגע ממראה עיניך, ותאמר בערב מיתן יום, ביום תגיד מיתן ערב, והשם ירחם, איזה כללות יש שם. אז אם אדם שומע את הכללות, יאללה, נגמר הלך, לא התעורר, אומר אלוקים, לא ניצלת את הסגולה. אם היית מתעורר בתשובה באותו רגע, מקבל יראת שמיים, מקבל אמונה, מקבל את העניין יש דין ויש דיין, על הכל יביאך אלוקים במשפט, דיר באלק. אומר, אם באמת היית מקבל את זה, אומר אלוקים, אני באותו רגע מוחק לך את כל הכללות של השנה. בזה תכלה שנה וקללותיה. זה תחל, ואז תחל שנה וברכותיה. ולכן, זה ירווח לנו. עצתו הנפלאה של עזרא הסופר, שתיקן לישראל שיקרו הכללות שפרשת בחוקותיי, לפני חג השבועות, כללות בפרשת כי תבוא לפני ראש השנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. שהוא ממש על דרך עצתו של מרן הקדוש, רבי יהושע מבלז, שכיוון בקריאתו לקיים בזה כל העוסק בתורה, עונשים כאילו קיבל את העונשים. כאילו. אומר התפארת שלמה, פרשת כי תבוא, יש לתת טעם בעניין התוכחה, מה שאנו קוראים בעת הזאת, שתכלה שנה וקללותיה. וכמו שאומרים בהושע, כתוב בנביא הושע, פרק י"ד, פסוק ג'. מה כתוב שם? כתוב, ונשלמה פרים שפתנו. שאם חס ושלום נגזר אשר לא טוב, אם נגזר עלינו דברים לא טובים, הנה יצאנו ידי חובתנו בקריאת הדברים האלה. כשאתה שומע את הכללות פרשת כי תבוא, ממילא יתהפכו לנו הכל לברכה. ויהפוך לך השם את הכללה לברכה, כי אהבך השם אלוהיך. אם באמת היינו מקבלים, לכן מעתה שתי הפרשיות במדבר וניצבים, המפסיקות בין הכללות, בין שבועות לראש השנה, כי האמת שכל העוסק בתורה, בתורת עולה, כאילו הקריב עולה. אולם הלא כלל גדול הוא בידינו. שאפילו המביא קורבן כפרה, צריך לעשות תשובה. הרי אדם שמביא קורבן לבית המקדש היה קיים, צריך לעשות תשובה. כמו שפוסק הרמב"ם,
בהלכות תשובה, פרק א', הלכה א', כותב הרמב"ם, וכן בעלי חטאות והאשמות בעת שמביאים קורבנותיהם על שגגתן לבית המקדש שהיה קיים, או על זדונן, אין מתכפר אלא בקורבנם עד שעשו תשובה. מה, הבאת קורבן? תחזור בתשובה קודם. הקורבן זה במקומך, אבל אתה צריך לחזור בתשובה. כמו שכאלה עושים כפרות, וסובבים את התרנגול מעל הראש. נו, סובב את התרנגול, מה יצא מזה? חזרת בתשובה? מילא התרנגול זה גבר תחת גבר, נפש תחת נפש. הג'יג'י ילך לשחיטה ואתה לחיים טובים. אבל לחיים טובים, אומר הפלא יועץ, אם עשית תשובה, מה זה מביא קורבן, מביא ג'יג'י עושה על הראש, מה זה? צריך לעשות תשובה לפני זה, להתוודות. לכן האדם אומר הרמב"ם, שאתה שומע את הכללות בפרשת כי תבוא, תחזור בתשובה, תגיד זה היה צריך להיות הכל זה עליי. אז תחזור בתשובה, תהיה ירא שמיים, תהיה אדם טוב, תהיה אדם איכותי, שיהיה לך מידות טובות, יראת שמיים. ואז ממילא בעזר השם, אומר אלוקים כאילו קיבלת את הכללות, אני מוחק. אבל מה שווה לשמוע את הכללות ולא לחזור בתשובה? יש כאלה גם מפחדים על יד שישי לעלות. לכן הרבה מנהג מעלים את החזן שישי, פרשת כי תבוא. מקבל שישי בחינם, פעם בשנה, פרשת כי תבוא. שלא יקבל את הכללות, אז אומרים שהחזן יגיד את זה. נמצא לפי זה, כי בעת הקריאת הכללות שפרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא, שהיא בחינת ונשלמה פרים שפתנו. אז צריך לצרף גם כן את התשובה. אולם לפעמים קשה להשלים התשובה כראוי רק בשעת הקריאה. לכן אמרו חז"ל, אתה לא יכול בשעת הקריאת התורה להשלים את התשובה. לכן נתנו לך שבת, הפסקה. לכן קוראים כי תבוא לפני ניצבים. וניצבים זה לפני ראש שנה, שיהיה לך שבוע מכי תבוא עד ניצבים, שתשכלל בראש, תשנן מה שמעת. כל השבוע את הכללות של שבת שעברה, ואז תתחיל להתעורר, שיהיה לך כמה ימים לחזור בתשובה עד ראש השנה. לכן, אז התשובה היא כראוי צריכה להיות עם קריאה של הכללות. על ידי זה יתקיים בתכלית השלמות, תכלה שנה וקללותיה, ובראש השנה תחל שנה וברכותיה. לכן יש להוסיף עוד תבלין, לבאר גם במהות הפרשיות. איך הן בבחינת מסך המבדיל בין הכללות, לתקן הכל בתשובה. אז נפתח בפרשת במדבר, שהיא מפסיקה בין הכללות של פרשת בחוקותיי לחג השבועות, זמן מתן תורתנו, כאשר נתבונן נראה שהכללות פרשת בחוקותיי, הן עונש על שלא עמלו בתורה. כל הכללות בחוקותיי לפני שבועות, זה שלא עמלו בתורה. כמו שכתוב, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו, אומר רש"י, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. שתהיו עמלים בתורה. היינו כי על ידי עמל התורה, שהיא תבלין נגד יצר הרע, קידושין דף למד עמוד ב', מקיימים את כל המצוות. אז מזה נשכיל להבין, כי מה שהקדים הכתוב לפני הכללות, ואם בחוקותיי תמאסו, אם אתה לא אוהב את החוקים שלי, אומר אלוקים, אתה מואס בהם, כי אתה רוצה להתפרק, ואם משפטיי תגעל נפשכם, ובלתי עשות את כל מצוותיי, הכוונה בזה שתמאסו בחוקותיי, שלא תהיו עמלים בתורה, ועל ידי זה לא תוכלו להתגבר על היצר הרע, לקיים מצוות. לכן התיקון על כך הוא לעשות תשובה, להיות עמלים בתורה. לפי זה נראה כי מטעם זה תיקן עזרא הסופר, להפסיק בין הכללות של חג השבועות, זמן מתן תורתנו עם פרשת במדבר, שפתח בה הכתוב, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני. דרשו על כך במדרש, כל מי שאינו עושה עצמו כמדבר הפקר, אינו יכול לקנות את חוכמת התורה. לכן נאמר במדבר סיני, הכוונה היא לענבה. אם אדם אין לו ענבה, מה שווה כל התורה שלו? אם אדם אין לו יראת שמיים, אין לו מידות, מה שווה כל התורה? ענבה, ענבה. כתוב, אוי, כל צמא לכו למים, אין מים אלא תורה. ולמה התורה נמשלה למים? מים לא עומדים במקום גבוה, הם יורדים למקום נמוך.
אדם שיהיה לו ענווה, איזה תורה יש לו? צריך שיהיה לו ענווה. ענווה, שיהיה לו מידות. קחו את דואג האדומי, אב בית הדין של שאול המלך, אביר הרועים, ראש הסנהדרין, דיבר לשון הרע על דוד המלך, הרג 85 כהנים, שחט אותם. זה ראש הסנהדרין של שאול המלך, אביר הרועים, שחט כהנים, חיסל אותם. ואז מה? אין לו עולם הבא. אחיתופל, שדוד המלך קרא לו, אלופי רבי ומיודעי. מה נשאר מאחיתופל? כולו הלך, לא נשאר ממנו כלום. ירבעם בן נבט, לא נשאר ממנו כלום. איפה כל אלה? מה קרה להם? אלה היו גדולים. אומר רש"י, טינה הייתה בליבם, היה להם מידות רעות. חיפשו רק כבוד. הכל הלך. לא היה להם ענווה, לא היה להם יראת שמיים. לכן התורה לא הגנה עליהם. לכן זה במדבר סיני, בענווה. זאת אומרת, מה זה הפשט שאדם יפקיר את עצמו כמדבר? לפרוש מענייני העולם הזה. כמו ששנינו במשנה באבות, פרק ו', משנה ד', כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, מים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, היצר תחיה, ובתורה תעמל. ואם תהיה עושה כן, אשריך וטוב לך. אשריך בעולם הזה, טוב לך לעולם הבא. אז יוצא, כמה שאנחנו מלאים חומר, אנחנו בבעיה. היום החומר הוא גדול, לא חומר שמרחב. אדם נכנס היום לסופר, רק למחלקת החלב, הוא רואה מלא חלב, לא יודע מה לקנות. נכנס למחלקת הפת, הלחם, לא יודע מה לקנות. הכל חומר. מסובבים בחומר. כל הצעקות היום על מה? על החומר. כשאדם מסובב בהרבה חומריות, והוא שקוע בחומר, קשה לו להתרומם. הוא נמצא בביצה טובענית. יש לו 100, רוצה 200, 200, 400. לכן, אז יוצא מזה, כי פרשת במדבר היא תיקון נפלא. להיות מסך המבדיל בין הכללות שפרשת בחוקותיי. שאין עונש משום שלא עמלו בתורה. לחג השבועות, שהוא זמן מתן תורתנו. שאין התורה נקנית אלא ביגיעה. כמו שאומרת הגמרא בברכות דף ס"ג עמוד ב', מניין שאין דברי תורה מתקיימים, אלא במי שממית עצמו עליה, שנאמר זאת התורה אדם כי ימות באור. עכשיו, בדרך זה צריך לבאר פרשת ניצבים. אז הכללות שאומרים בכי תבוא, וקיבלנו שבת חופשה לניצבים, אז למה כי תבוא? על מה כי תבוא? הכללות של כי תבוא, על מה בא לכפר? כללות שבחוקותיי, זה מכפר על עמל התורה. אבל מה מכפר בכי תבוא? על איזה עוון? לכן זה מה שכתוב בכי תבוא. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך, לשמור לעשות את כל מצוותיו, חוקותיו, אשר אנוכי מצווך היום. ובאו עליך כל הכללות האלה והשיגוך. כדי ללמדנו בכך, כי הכללות שבפרשת כי תבוא שאנו קוראים בסוף השנה, לפני ראש השנה, תכליתן לתקן את כל מה שחטאנו במשך כל השנה. והנה פרשת ניצבים, כתוב בפירוש, מצוות התשובה. בפרשת ניצבים השבת כתוב מצוות התשובה, שהיא תיקון על הכללות, כמו שכתוב בדברים. והיה כי יבואו עליך כל הדברים האלה. הברכה והכללה, אשר נתתי לפניך, והשיבות אל לבביך. בכל הגויים אשר ידיחך אדוני אלוהיך שמה, ושבת עד אדוני אלוהיך. שמעת בקולו, בכל אשר אנוכי מצווך היום. אתה ובניך, בכל לבבך ובכל נפשך. אז כי מטעם זה בחר הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, להפסיק בין הכללות, שפרשת כי תבוא לראש השנה עם המסך המבדיל של פרשת ניצבים, שנזכרה בה מצוות התשובה, שהיא כפרה על הכללות. והרי זה מצטרף להפליא מה שתיקן עזרא הסופר, לקרוא פרשת כי תבוא לפני ראש השנה, כדי שתכלה שנה וכלולותיה.
אולם מאחר שצריך להשלים התיקון בתשובה, כמו שראינו את הרמב"ם בהלכות תשובה. לכן פרשת ניצבים, שנזכרה בה מצוות התשובה, היא המסך המבדיל בין הכללות לראש השנה, שהוא היום הראשון, ראש השנה, שבת הבאה, זה היום הראשון של 10 ימי תשובה. הרי יש לנו 10 ימים, בין כסה לעשור. השבת הבאה זה היום הראשון של 10 ימי תשובה. לכן שבת הבאה בערבית, אומרים המלך הקדוש. אומרים המלך הקדוש, מלך המשפט. מעתה יאיר עינינו בעזר השם. להבין מה שמשה רבנו, שרש"י אמר למה נסמכה פרשת ניצבים לכללות, לפי ששמעו ישראל 100 כללות, חסר 2. חוץ ממ"ט שבתורת כהנים. בתורת כהנים יש שם 49 כללות. לא 40, טעיתי. רבי רחמים, יש 49 כללות בחוקותיי. הוריקו פניהם ואמרו, מי יוכל לעמוד באלה? אז התחיל משה רבנו לפייס אותם. אמר להם, אתם ניצבים היום. הרבה הכעסתם למקום ולא עשה אתכם כליה. הרי אתם קיימים לפניו. לכן כי משה רבנו הוכיח להם שיש עצה להינצל מן הכללות על ידי קריאתן בתורה, שכל העוסק בתורה איסורים כאילו קיבל איסורים, שהרי מטעם זה סידר הקדוש ברוך הוא את פרשיות התורה, שבפרשת ניצבים היא בבחינת חומר, חומה, מחילה, חומה להפסיק בין הכללות לראש השנה, כדי שישלימו בה את התשובה עם הקריאה שהייתה בפרשת. זה שמדקדק המדרש לומר, התחיל משה לפייסם, אתם ניצבים היום, שפייס את ישראל, ומה שאמר להם, ראו נא ראו, שסידר לכם הקדוש ברוך הוא. פרשת אתם ניצבים היום, שתפסיק בין הכללות לפרשת בכתבו לראש שנה, כדי שתוכלו להינצל מהאיסורים בפועל, על ידי הקריאה בכללות, בשילוב התשובה. ובזכות זה אתם ניצבים היום, חיים וקיימים. ואני אוסיף עוד נקודה, מה שמובא במדרש קהלת. כתוב במדרש קהלת, אני קהלת, שלמה המלך קהלת אומר, אני קהלת, הייתי מלך על ישראל בירושלים. מי זה? שלמה המלך. כתוב זה היה ראוי להיכתב להיות בתחילת הספר. למה נכתב כאן? אלא שאין מוקדם מאוחר בתורה. הוא מביא המדרש השוואה לכך. דכבתי, כמו שמצינו, אתם ניצבים היום. זה היה ראוי להיות תחילת הספר. אלא שאין מוקדם מאוחר בתורה. לפי האמור, סידר הקדוש ברוך הוא בכוונה תחילה, פרשת ניצבים בסוף ספר דברים, לטובת ישראל, כדי שתפסיק בין הכללות של ראש השנה לבין התשובה. לכן כתוב, אתם ניצבים היום לפני השם אלוקיכם. כותב רבי סחר דוב מבלז. כתוב, שופטים ושוטרים, ייתן לך בכל שעריך. אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לשפטיך ושפטו את העם, משפט צדק. כתוב כך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, ולא אמר ברא השם. מה זה בראשית ברא אלוקים? שבתחילה עלה במחשבה של הקדוש ברוך הוא, לברוא את העולם במידת הדין, במידת הכעס, במידת הגבורה. ונראה שאין העולם מתקיים, והקדים מידת הרחמים, ושיתף אותה למידת הרדין. היינו דכתיב ביום עשות השם רחמים, אלוקים, ארץ ושמיים. אז הכוונה בזה, שיש עצה להינצל מהדין בפועל, על ידי קריאה בתורה, בצירוף התלבשות, בפחד השם מהדר גאונו. וזה מה שכתוב שבהתחלה, אלוקים רצה לברוא את העולם במידת הדין. שאם יעשה אדם עבירה, יצטרך לקבל את העונש בפועל באותו רגע. אז ראה שאין העולם מתקיים ככה. כל מי שיעשה עבירה ימות באותו רגע. כי יצר לב האדם רע מנעוריו, וקשה על כוח הסבל לסבול איסורים. לכן אלוקים הקדים מידת הרחמים, שיתפה למידת הדין, שלא יצטרך האדם לקבל את העונש בפועל. אלא יעסוק בתורה,
פרשת התוכחות, והתלבש בפחד השם, יראת שמיים, ועכשיו כאילו קיבל את הכללות בפועל. וזה כתוב, ביום עשות אלוקים, שמיים וארץ. ללמדנו שהקדוש ברוך הוא ישתמש בשתי שמות. שמות השם, רחמים, הוויה, ואלוקים, דין. כן. וזה אומר שופטים ושוטרים, תן לך בכל שעריך, שתמנע על עצמך שופטים, שוטרים, שיענישו אותך על מה שחטאת. מפרש ואומר איזה שוטרים? לא שיצטרכו להעניש אותך בפועל, שים לך אזיקים לקחת אותך לבית סוהר, אלא אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבטיך. מה שהעניק לך הקדוש ברוך הוא, בית שמות, שם ההוויה אלוקים, מה שאלוקים הקדים את שם הרחמים, שם ההוויה, למידת הדין, כדי שתוכל לקבל עונש, על ידי שתעסוק בתורה בהתלבשות, הפחד והיראה. ושאפתו את העם, משפט צדק. זהו משפט צדק, שהקדוש ברוך הוא בעל הרחמים רוצה בזה. לכן אומר הרב, רבי אהרון מבעלז זצ"ל, כתוב שופטים ושוטרים תיתן לך, אם נעשה הדין למטה, אין הדין נעשה למעלה. אם לא נעשה דין למטה, נעשה דין למעלה. הכוונה בזה, שאם נעשה דין למטה, שאדם עוסק בתורה, בפרשיות הדינים, תוכחות, ממשיך על עצמו פחד השם, מקבל יראת שמיים, מתחזק באמונה, מתחזק במידות, חוזר בתשובה, אז הדין למעלה לא נעשה. אין צריך דין למעלה. מאחר שכבר נשלם על ידי לימוד התורה וקבלת עול מלכות שמיים למטה, אומר אלוקים למעלה אני לא עושה דין. אם למטה אין תשובה, אז למעלה אני אפעיל את הדין. וזה שופטים ושוטרים. תן לך בכל שעריך. דיינים הפוסקים את הדין. וזה מה שכתוב, שנחפש לנו שופטים כאלה, שאינם מענישים בפועל, אלא דיינים הפוסקים את הדין. כלומר שמפסיקים את הדין למעלה, שלא נצטרך לקבל את העונשים בפועל, אלא נוכל לקבלם למטה, על ידי עסק התורה, על ידי יראת שמיים, אמונה ותיקון המידות. ידוע שבפרשת התוכחה, כותב הרדב"ז, רבי דוד בן זמרה, הוא היה בזמן הרמב"ם, חלק ב' סימן תשס"ט, לא שנת תשס"ט. הוא אומר, מדוע בכללות של פרשת בחוקותיי נזכרו דברי נחמה, יש שם דברי נחמה, וזכרתי את בריתי יעקב, ואף את בריתי יצחק, ואף את בריתי אברהם, אזכור, והארץ אזכור, ואף גם בזאת בהיותם בארץ אויביהם, לא מעשתים, לא געלתים לכלותם, להפר בריתי איתם, כי אני השם אלוקיהם, וזכרתי להם ברית ראשונים, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים לעיני הגויים, להיות להם לאלוהים אני השם. אילו בכללות, זה הנחמה שיש בפרשת בחוקותיי. אז שואל הרדב"ז, למה בפרשת כי תבוא, קראנו 98 כללות, לא נזכרו כלל דברי נחמה. אלוקים לא מנחם אותנו שם. אמרו את הכללות וזהו. למה בחוקותיי אמרת כללות וניחמת? אז הוא מתרץ. הוא אומר, שאלת ממני למה לא נכתבה נחמה בכללות של, והיה כי תבוא אל הארץ. הוא אומר, כמו בכללות שלי בחוקותיי, תשובה, שאלה זו נשאלה בספר הזוהר, אומר הרדב"ז. הוא אומר, שאלה זו נשאלה אצל רבי שמעון בר יוחאי בזוהר. ומה שנראה לי לתרץ, כי אין צריך נחמה בפרשת כי תבוא. לפי שנחמתם בצידם, שאין פסוק בפסוק שלא הוזכר בו שם הוויה. המורה על הרחמים, להודיע שהמידה היא ברחמים, על דרך, עם חץ וידיו, תרפנה, ואין לך נחמה גדולה מזאת, כמו שאומר איוב. מה זה שאין פסוק שלא נכתב בו הוזכר שם הוויה? הוא לאו דווקא, כי ישנם הרבה פסוקים בתוכחות שלא נזכר בהם שם הוויה. צריך לפרש כוונתו, כי בכל כמה פסוקים
נזכר בהם שם הוויה בפרשת התוכחה של כי תבוא. למעשה נזכר בתוכחות, מי שרואה בדיוק, בתוכחות של כי תבוא, ב-98 כללות, יש בדיוק 26 פעמים שם הוויה. בדיוק. 26 פעם, שם הוויה 26, כפול 26. כמו שהוא כותב בעל הטורים, כ"ו שמות בתוכחה, כנגד כ"ו שמות שבתפילת י"ח, חוץ מברכת המינים. גם בתפילת 18 יש 26 פעמים שם הוויה. וכותב היוסף תהילות על התהילים. מי זה יוסף תהילות? מרן החידה, מזמור סמך, בשם ספר לב אריה. לדרשן המופלא רבי יהודה אריה לב, שמצא בשם גדול אחד, כי בכללות שפרשת כי תבוא, נזכרו 26 פעמים שם הוויה. דנו הוויה פעמים הוויה. הוויה זה 26, כפול 26. שעולים בגימטריה רעות. כדי לבטל בכך כל הכללות, רעות, רעות. רעות זה אותיות רעות. אז זה אומר על ידי הרעות, על ידי האחווה והאחווה, אתה יכול לבטל את הכללות הרעות. רעות ורעות זה אותו מילים. לכן אם ניקח הוויה כפול הוויה, 26 כפול 26, זה יוצא בדיוק רעות. והם מצילים את האדם, אז אומר על לב אריה, הוא מרמז בפסוק בתהילים למד, פרק למד פסוק ח', רבות רעות, צדיק. ומכולם יצילנו השם. מה זה רבות רעות צדיק? הכללות שבמשנה תורה, מבחינת רבות, רעות, אולם ומכולם יצילנו השם. די כאן, דהיינו כ"ו פעמים. השם ההוויה, שנזכרו בתוכחות, שעולה בגימטריה רעות, והם מצילים את האדם מכל הכללות. אז לפי האמור, יש לבאר מה הטעם שנזכר 26 פעם שם הוויה בכללות. כדי לרמז בכך שבזכות שהקדים הקדוש ברוך הוא במעשה בראשית שם ההוויה לשם האלוקים, אפשר להינצל מהכללות. בפועל על ידי זה שיקרא בפרשה הזו בהתלבשות יראת השם, ועל ידי זה יחשוב כאילו קיבלם בפועל בבחינת כל העוסק בתורת חטאת כאילו יקריב חטאת. מעתה בעזר השם נבין. אז זה מה שמשה רבנו פייס את עם ישראל ואומרו אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקים. כלומר מזה שהפסיק הקדוש ברוך הוא בין הכללות בראש השנה על ידי פרשת ניצבים, אתם רואים שהקדוש ברוך הוא אינו רוצה להעניש אתכם בפועל, אלא רצונו שתעסקו בפרשה הזאת, תתחזקו ביראת השם, תתחזקו בתשובה, במידות טובות, ברעות, התוכחות וההתעוררות, ביראת השם, שעל ידי זה יחשב כאילו עשיתם בפועל, והביא ראיה לכך שזהו רצונו יתברך. אתם ניצבים, היום כולכם לפני השם אלוקיכם. שברא הקדוש ברוך הוא את העולם בבית שמות, שם הוויה שם אלוקים, כדי ללמדנו שזהו רצונו, להקדים מידת הרחמים, שלא יצטרך להעניש את ישראל בפועל. וזה מה שאנחנו נוהגים, ידוע מראש חודש אלול עד שמחת תורה, אנחנו נוהגים לומר כל יום מזמור לדוד השם אורי וישעי. זה תהילים כ"ז. אז כתוב, כותב רבנו הארי, דברים גדולים. נוהגים לומר את זה פעמיים, אחרי שחרית ואחרי ערבית. יש כאלה אומרים את זה גם אחרי מנחה. כותב רבנו הארי זצ"ל, יש ספר שנקרא רבי שבתאי מרשקוב, כי במזמור הזה של דוד השם אורי וישעי, אורי זה ראש השנה, ישעי זה יום הכיפורים. יום ראש השנה זה אור, מקבלים הערה בשביל לצאת מהמבוך. יום הכיפורים זה הגאולה, זה הישועה. יש שם י"ג פעמים במזמור הזה, 13 פעמים מוזכר שם הוויה. כנגד י"ג מידות של הרחמים, המצילים אותנו מכל גזרות קשות ורעות. מה שאומרים בנפילת אפיים, ויעבור השם על פניו.
השם, השם, אל רחום וחנון, איך אפיים. לכן כתוב, כל האומר מזמור כ"ז, לדוד השם אורי וישעי מראש חודש אלול, עד אחר שמחת תורה, ערב ובוקר, דבר יום ביומו, אזי הוא מובטח, שמוציא שנותיו בטוב ויערב לו. ואפילו גזרה רעה, שכתובה על האדם מן השמיים, יכול לבטל את זה על ידי המזמור הזה. המעביר מעליו כל המקטרגים, וסתנים, מערי תיריסין, מבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות, ויצא בדימוס, זכאי בדין, ועל ידי זה יכניע כל המקטרגים. כי מראש חודש אלול, נפתחים י"ג מקורות למעלה בשמיים, מי"ג מחילין דרחמה, יורדים רחמים גדולים, והם מתגלים מהירים ומאירים למטה, ולכן יש בו במזמור הזה של מזמור כ"ז לדוד השם אורי וישעי, יש שם 13 פעמים שם הוויה, ועל ידי האמירה זו אנו פועלים, מבטלים גזרות, מהבית דין של מעלה, מהמקטרגין, שאין להם רשות לקרב כלל לדון אותנו, אלא מלפניך משפטנו יצא, ואז יוצאים אנחנו זכאים בדין. ולכן, כמו שתיקן עזרא הסופר, לקרוא פרשת כי תבוא לפני ראש שנה, כדי שתכלה שנה וקללותיה. מטעם זה לכן תקנו לומר, מראש חודש אלול עד שמיני עצרת, פעמיים ביום, לדוד השם אורי וישעי, כי באמירתו פעמיים, ביום יש בו 26 פעמים הוויה. זה כנגד ה-26 הוויות בפרשת כי תבוא, כפול 26, בדיוק זה מילה רעות. כי באמירתו פעמיים, אז יש בו 26 הוויה, כי מספר השמות שיש בתוכחה, שעולים בגימטריה רעות, ומכוחם לבטל גזרות רעות, שנזכרו פרשת תוכחה. וזה כתוב בארי הקדוש, על הסגולה באמירתו, ומבטל מעליו כל גזרות קשות ורעות. וזה מתקשר לפרשת וילך. למה? אז איך וילך נכנס לניצבים? הרי זה שתי פרשיות השבת. אז מה קשור לוילך? ידוע שבשנה הזאת מצטרפת לפרשת ניצבים, להפסיק בין הכללות של פרשת כי תבוא לראש שנה, על ידי שפתח הכתוב, פרשת וילך מה כתוב? וילך משה, וידבר את הדברים האלה אל כל ישראל. פירש בתרגום יונתן בן עוזיאל, ואז על משה למשכן בית אולפנה. פירוש, שמשה רבנו הלך לבית המדרש, שנקרא בארמית בית אולפנה, וצריך ביאור מה העניין שהלך משה רבנו לבית המדרש. אומר הרב הקדוש רבי יששכר דוב מבעלז, כי משה רבנו הלך להגיד תוכחה לישראל טרם פטירתו, והנה רצה להורות להם, לפני שהוא נפטר, שתכלית היא לתקן הכל על ידי לימוד התורה, בפרט על ידי לימוד פרשת התוכחות, שזה משולב ביראת שם, שעל ידי זה יחשב כאילו קיבלו את העונשים בפועל, על כן וילך משה, ודבר את כל הדברים האלה לאמור, הנה כי כן זהו מפרש בתרגום, אזל משה לבית אולפנה, שהלך לומר תוכחות, בבית המדרש הוא מקום לימוד התורה, כדי לרמז לישראל, שעל ידי לימוד התורה והמשכת פחד השם ויראתו, לא יצטרכו לקבל עונשים בפועל, אלא העסק בתורה יחשב כאילו קיבלו את העונשים, ויתוקנו הכל. וזה אפשר להביא עכשיו מעשה, מהאדמו"ר הקדוש המעריד, רבי יששכר דוב מבעלז, שהיה נוהג בשתי הפרשיות, פרשת בחוקותיי, ופרשת כי תבוא, ללכת לבית המדרש ביום שישי, כדי להעביר את הפרשה שניים מקרא אחד תרגום, כדי לקיים בכך, ואז על משה לבית אולפנה, להמתיק את הדינים. אומר, יש מדרש, יש פלא במדרש, כתוב 26 דורות, הייתה א' קוראת תגר לפני כיסו של הקדוש ברוך הוא. 26 דורות, האות א' הייתה צועקת לפני אלוהים. אמרה לפניו ריבונו של עולם, אני ראשון של האותיות, ולא בראת עולמך בי. למה התחלת בבראשית? למה לא בראת את העולם בי? אני א', אני הראשונה. למה בראת אותו בבית? למה בראת את זה בבית?
אמר לה, הקדוש ברוך הוא, העולם ומלואו, לא נברא אלא בזכות התורה, שנאמר אדוני בחוכמה, יסד ארץ. למחר אני בא ליתן תורה בסיני, ואני פותח חילה אל הבך, שנאמר אנוכי השם אלוהיך. אז רבי שלמה קלוגר, גאון עולם, זצ"ל, יש לו ספר אמרי שפר, הוא אומר ממה שמבואר במדרש, למה נברא העולם בבית? שהוא לשון ברכה. ולמה לא באלף? שהוא לשון ארור, ארורה, זה לשון כללה. אמר הקדוש ברוך הוא, הרי אני בורא אותו בלשון ברכה, והלוואי ויעמוד. הרי מבואר כמה, כמי שפתח הקדוש ברוך הוא, מעשה בראשית בבית של בראשית, ולא באות אלף, משום שהאות אלף היא רמז על ארור, ואות בית על ברכה. אם כן קשה, מדוע פתח הקדוש ברוך הוא מתן תורה בהר סיני, בעשרת הדיברות, אנוכי השם אלוהיך. זה גם האנוכי, האלף זה ארור, אז למה שם הוא פתח באלף? מתרץ על כך הרב שלמה קלוגר. כי האות אלף היא רמז על ארור, אבל בכוח קדושת התורה אפשר להפוך את הכללה לברכה. ולפי זה מבאר היטב כי בשעת בריאת העולם, לפני שניתנה התורה, לא רצה הקדוש ברוך הוא לפתוח מעשה בראשית באות אלף, שהיא רמז על ארור, כי לא היה אפשר להפוך את הכללה לברכה בלי התורה. אבל אחרי שניתנה התורה לישראל, פתח הקדוש ברוך הוא באות אלף של אנוכי, לרמז שבכוח התורה אפשר להפוך גם את הארור לברוך. וזה מה שכתוב בגמרא בשבת ק"א עמוד א', אותיות א' ב', א' ב', א' בינה, פירוש רש"י לימוד תורה. לפי האמור יש, כלומר שרמוז פה א' ב', א' בינה, שהתבונן האדם בכוח הנפלא של התורה, להפוך את האות א' ארור לאות ב' ברוך. יש לומר כי מטעם זה מכנים בגמרא מקום שעוסקים בתורה, בית מדרש. ירמז בכך כי בכוח התורה שדורשים שם, הופכים את כל הכללות לאות בית של ברוך. מעתה יאיר עינינו להבין מה שרמז בתרגום, מה שאמר רבי יונתן בן עוזיאל, וילך משה, אז על משה למשכנה בית אולפנה. שהלך לבית המדרש שנקרא בית אולפנה, לפי האמור יש לומר, שרמז בזה על כוח הנפלא של בית המדרש, שעוסקים שם בתורה, שמהפך את האולפנה, מהפך את האלף, שעשה בה רמז של ארור, לאות בית, שהיא ברוך. זה בית אולפנה, שהאות א' נהפכת לאות בית, להמתיק כל הדינים, ולהמשיך כל הברכות. לכן, ידוע, אמרנו בצח כללות יש לנו 98, בחוקותיי מ"ט, זה יוצא בדיוק 147, כנגד 147 שנים של יעקב אבינו. 147 שנים שחי יעקב אבינו, מגנות על 147 כללות. זה יעקב אבינו, ומקובלים אנחנו, כי 147 שנות יעקב מגינים על התוכחות שבתורת כהנים מ"ט ובמשנה תורת צח. עולה קמז 147, שהם כל אחד שביעיות כללות, כלומר כל אחד כ"א פעמים זין בגימטריה קמז, והתהפכו לברכה על ידי שנותיו של יעקב. ולמה יעקב? יעקב הוא מידת האמת. יעקב אשתם יושב אוהלים. זה יעקב אבינו. לכן אומרים, הגמרא אומרת, מה יעקב בעזרו בחיים? אף הוא בחיים. כן? ולכן, אתם ניצבים היום, כולכם לפני השם אלוהיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם. אומרים חז"ל היום, זה היום יום ראש השנה, היום הרת העולם. היום יעמיד במשפט כל יצורי עולם. כמו שכתוב באיוב, ויהי היום ויבואו בני האלוהים להתייצב על השם, ויבוא גם השטן בתוכם. פירש רש"י, ויהי היום, אותו היום זה היה ראש השנה, שהוא יום תרועה, וציווה הקדוש ברוך הוא לשטן, להביא זכות וחובה על כל הבריות. ויבוא גם השטן בתוכם, לקטרג על הבריות,
לכן ביום הזה כל איש ישראל, כל באי העולם, עוברים לפניו כבני מירון, אחד אחד, כדי לתת דין וחשבון על כל מה שעשו במשך השנה שעברה, כמו שחיבר לנו הפייט האלוקי. בראש השנה יכתבון, וביום צום כיפור יחתמון. כמה יעברון, כמה יבררון, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי במים, מי באש, מי ברעש, מי במגפה, רחמנא ליצלן. משל לבני אדם הנוסעים באונייה, ויש בתוכה כל סוגי האנשים, מלכים, שרים, עשירים, פשוטי העם, וכל אדם יודע את ערך עצמו, ערך זולתו, איש איש כפי דרגתו מעמדו. אך ברגע שקמה סערה בים, האונייה עומדת להישבר, כולם בסכנת נפשות, או אז כולם נעשים שווים, כולם נעשים שווים. אין עשיר, אין עני, קטן כגדול, איש לרעהו יעזורו בלא הבדל מעמדות, כאחים לצרה, כך ישראל, כאשר ניצבים היום בראש שנה לפני השם, מתייצבים לדין, מלך מלכי המלכים. בשעה זו מתבטלים כל המחיצות, בין קטן, בין גדול, עד שנמחקים כל ההבדלים, בין ראשיכם, שבטיכם, זקניכם, שוטריכם, לבין כל איש ישראל, שכן כולם שווים לטובה. וראש השנה בגימטריה הוא 861, בדיוק גימטריה של למשפטיך עמדו היום כי הכל עבדיך, תהילים קי"ט פסוק צדיק א'. ולכן למה היא נקראת לפני שבת? ואין זה מקרה. כי בפרשה זו מדובר רבות על תשובה גמולה, ככתוב, ושבת עד השם אלוהיך. שמעת בקולו, ושב עד השם אלוהיך את תשובותך ורחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, שהפיצך השם אלוהיך שמה. אף תחילה הפרשה מרמזת שאנו עומדים ערב יום הדין. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוהיכם. פרשו חכמים בדרך רמז היום הוא יום הדין, לפני מלכו של העולם. כמו שאומרים, כל מקום בתורה שכתוב היום, הכוונה לראש השנה. וזה מה לכן, כדי להפסיק בפרשה בין תוכחה פרשת כי תבוא לבין השנה החדשה. לקיים בכך, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. ולכן בראש שנה אין הכרזת ראש חודש. השבת אנחנו לא מכריזים ראש חודש תשרי. למה? בכסה, הלבנה מתכסה. אין שבת. כדי לבלבל את השטן. וכל כך למה? לבלבל את השטן. המבקש לקטרג על ישראל, שלא ידע מתי יחול ראש השנה. רמז לדבר, כתוב, שנזכה בראש שנה, שנזכר, תקעו בחודש שופר. כסה, שופר, כסה זה מכוסה. ליום חגנו, שיהיה יום חגנו ראש השנה, חל בראש חודש, מכוסה. לא יפרסמו אותו ברבים. והעניין זה מובא מסורת, מעניינת מפיו של הצדיק רבי שניאור זלמן מילדי, בעל התניא. הוא אומר, בהיותי במזריש, שמעתי ממורי ורבי, הרב המגיד, רבי דוב ממזריש, בשם מורו הבעל שם טוב, זכותו יגן עלינו, החודש השביעי תשרי, שביעי זה תשרי, שהוא חודש הראשון בשנה החדשה, הקדוש ברוך הוא בעצמו מברך אותו. שבת מברכים בשבת שלפני, ובכוח זה ישראל מברכים את השנה. ולכן השם יזכה אותנו, שנזכה באמת להתעורר בשבת הזאת, להתכונן היטב, שנגיע ליום ראש השנה מוכנים, ונצא בדימוס בדין, זכאים לחיים טובים ושלום, נזכה תחל שנה וברכותיה, תכלה שנה וקללותיה, ונזכה שתיפסק המגפה מעלינו, ונזכה לחיים טובים ושלום, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, יאריך ימיכם בטוב, שנותיכם בנעימים, תודה רבה. חזק וברוך. חזק ברוך, כבוד הרב. אמן, תודה רבה. נהיה בקשר אחרי השיעור, כבוד הרב. כן, בסדר, אני איתך בקשר. אוקיי. ביי. בשורות טובות. אמן. תודה רבה, תומר. בשמחה. כל טוב. תודה רבה, רבי יחיאל.